כן, ושלום לכל המאזינים שלנו כאן, בעזר השם יתברך, אנחנו נהיה איתכם כאן עם כמה דברי חיזוק, אחר עיכוב כזה או אחר, אבל בסופו של דבר אנחנו איתכם, והשם יסייע בידינו הדבר כבוד שמו שנוכל גם לקדש עם שמיים. אנחנו נהיה כאן עם אורח נכבד שהייתנו כאן כבר בעבר, אז היינו איתו כאן בנושאים רפואיים גרדה, זאת אומרת דיברנו על נושאים מיוחדים, אתם תכף תראו מה מדובר, עומד לעלות איתי כאן לשידור רופא, אנחנו לא נדבר בנושא רפואה. למי ששמע את התוכנית שלו שהייתה ארוכה, ממש נפלאה, היא תחזור כאן, אני מניח, באחד הפעמים שוב. איתנו בעזר השם יקן את דוקטור שורקי שמואל, שהוא רופא, רופא גם בבית החולים בצרפת, עלה לארץ, הקים משפחה, חזר לעולם התורה והמצוות, היה הרחק משם. אנחנו נדבר על המרחק הזה ועל ההצטמצמות של המרחק לאורך הזמן, ואולי גם אנחנו נתחזק מכך. יש כאלה שחושבים שרק אנשים רגילים חוזרים בתשובה. תדעו לכם, יש רופאים, יש טייסים, יש הכל. השכל קיים אצל כולם. האמת היא ברורה אצל כולם. ואנחנו איתו כאן ביחד, בעזר השם, נתחזק ביחד. איתכם כאן רוני בן חיים. המוזיקה הזאת פותחת לא סתם, מוזיקה אתנית, קצת מאמריקה, היה היה. אנחנו גם נדבר על דברים בסגנון הזה. ואני מקווה רק שהזמן יספיק לנו. יחד איתנו כאן, אנחנו נהיה כמובן יחד עם דוקטור שורקי שמואל. קודם כל נאמר לו שלום, שלום עליכם בדוקטור שורקי, שלום. שלום, שלום. אנו שמחים להערך אותך כאן. שמח, שמח, הרבה שמח. בעזר השם. איתכם בערב היום. כן, אנו זו קודם כל התוכנית שלך הקודמת, מה זה הייתה תוכנית, מה זה מיוחדת, נפלאה, שאני לא יודע אם זה ממש זכות הייתה לעשות את התוכנית הזאת. התוכנית הרפואית למעשה, לגבי הטיפול בחולים שסובלים מנמק, כמו שלפני קריטה, כן. ממש הצלת נפשות, הצלת איברים של אנשים שאינם יודעים על כך, ואני כן. מניח שאנחנו נסייע בצל הזאת עוד בתקופה הקרובה ואחריה, כדי לידע את האנשים שיש דבר כזה. ואמנם זה לא הנושא שלנו היום, אבל זה הנושא ארוך שדיברנו עליו כאן עם האזנים שעלו. תוכנית נפלאה, ועוד ישמעו אותה. אבל עכשיו ככה, אתה יודע, שדיברנו בינינו לבין עצמנו בפעם הקודמת, אז הסתבר לי שמסתתר סיפור לא קטן. זאת אומרת, זה לא ככה פשוט שאתה באת והחלטת לטפל בנושא הזה, והייתה, זה מסלול די ארוך עד שהגעת לא רק לטפל בנושא הזה ולהגיע לארץ, אלא הגעת לתשובה, ללימוד התורה. רצית להיות אברך נטו. והגעת ממרחק גדול, זאת אומרת, אני רוצה לשאול שאלה קודם כל, אני יודע שבאת מצרפת, נכון? כן. במקור, גדלת בצרפת. גדלתי, נולדתי באלג'ריה. באלג'ריה ו? נולדתי באלג'ריה, ואחרי, בתוך המלחמה שהיה באלג'ריה, הורים שלי החליטו ללכת לצרפת, כדי להציל, מה היה אפשר להציל שמה. אז הגענו לצרפת, אני מגיע ממשפחה מאוד מסורתי. מה זה מסורתי? כן. לא, לא כל כך דתי, לא כל כך חילוני, באמצע. מה עושים? מה עושים לדוגמה? מה יודעים על הדת? מה יודעים על היהדות? תראה, בבית שלי, הייתי קטן, היינו עושים קידוש בשבת. אה, יפה. קידוש בשבת, אבל לא היינו שומר שבת. כשרות היה כן, טיפה, לא חפיף מה שנקרא. כן, כן, כן. אני זוכר איך שאימא שלי פחות או יותר. היא הולכת כל הזמן לקנות בשר כשר. זה דבר היחיד. כן, הבשר לפחות, אתה אומר. בשר, בשר זה היה דבר מאוד חשוב. אבל חוץ מזה,
לא היה כל כך דברים בתוך הידות. לא היה כל כך הרבה דברים. הגעתם מאלג'יריה לצרפת בעקבות המלחמה. איך היו החיים בצרפת? איך זה התחיל? החיים בצרפת היה, זה חיים קל, זה חיים קל. חיים אצל הגויים זה חיים קל. מה זה? אין הרבה מה להגיד. חיים אצל בצרפת, האנטישמיות היה טיפה כדי להגיד, כדי לזכור שאנחנו יהודים. תראה, יותר אנחנו זוכרים, אני חושב שיותר קל לזכור שבן אדם יהודי בצרפת במקום בארץ. זה דבר מאוד חשוב, כי פה הוא בתוך יהודים, שם הוא בתוך גויים. אז בתוך גויים זה יותר קל לזכור שאתה יהודי, כי אפילו אם אתה חילוני אתה זוכר שיש הבדל בין גוי ליהודי. אבל פה זה יותר קשה. יותר קשה, הכל יותר קשה. זה לא פשוט. ועלייה זה גם, מתי אומרים עלייה, לזכר מאוד שלא יהיה ירידה. זאת אומרת, קשה גם להחזיק מעמד. אבל ארץ ישראל נקנית בייסורים. זה לא ודאי, פשוט. ודאי, אבל... זה לא כל כך ברור, זה לא... תראה, אני אספר לך, העלייה שלי, אם אתה רוצה, אפשר להתחיל, במקום להתחיל עם ההתחלה, להתחיל עם העלייה. קדימה, אנחנו אחריך. העלייה מאוד, מאוד קל. היינו כמה חברים, וכל מוצא שבת היינו עושים... קצת פגישה כולם ביחד ומשחקים קלפים, אוכלים, שמח, אתה מבין? דיבורים. כן, דיבורים. אז אחד אומר, יהיה מאוד בסדר אם היינו עושים עלייה ביחד. תראה, יש אחד רופא, אחד עובד בתוך בנק אחד, אחד רופא שיניים, אחד עורך דין, ואחד מתעסק בתוך מתוור. אמרתי, כן, זה מעניין, יש קבוצה שאפשר לעשות עלייה ולבנות כמעט עיר קטן. כן, מין מסגרת חברתית. כן. אז אמרתי, בסדר, מתי? אז אמר, תראה, לארגן את זה. אמרתי, למה לא? אז אמרו לי, היחיד שיהיה הכי קשה זה אתה. אמרתי, אולי. אז אמרתי, אני אקח על עצמי לעשות את הנסיעה הראשונה, כדי לבדוק מה המצב שם ומה אפשר לעשות. אז עשיתי את זה, וביום, בפברואר, עשיתי הפגישה הראשונה עם רב יבגי, שליטה, רגע, שאני אבין. ברעננה. רגע, שאני אבין עכשיו. אתה, כן. מה זה, החלטת מהיום למחר ועלית? לא, כן. מהיום למחר? היום למחר. רגע, לא, אני לא מבין, אני צריך לעכל את זה. לא, אני אסביר הכל, אני אסביר הכל. הייתי רופא בצרפת, רופא בתוך טיפול נמרץ בבית חולים, ורופא פרטי, היה לי משרד פרטי, אתה מבין, בתוך עיר ממש... היה לי הכל, בכל, מכל כל, בצרפת. היה לי הכל. היה לי בית, היה לי עבודה, היה לי חברים, בניתי... אני אסביר לך הדברים האלה אחר כך, כי יותר חשוב להיכנס בתוך העניין הכי חשוב של התשובה. אז עשיתי כמה נסיעות פה בארץ, וראיתי שמצב קשה, כולם אמרו לי, אל תעשה עלייה, בארץ הכל קשה, עבודה קשה, הצפה קשה, אתה שומע את זה, אה? כן, כן. והכל קשה פה, אני... בסדר, קיבלתי הכל הזה, חזרתי בצרפת, אמרתי, בסדר, זה קשה, זה זזו, אוקיי.
אחרי 6 חודשים עשיתי עוד נסיעה, לא 6 חודשים, היה ביוני. אז עוד פגישה פה, לא ידעתי איפה לעשות העלייה, איפה היה יותר טוב להיכנס בהתחלה, אם היה בירושלים, אם היה בהוד השרון, אם היה ברעננה, אם היה בבני ברק, אם היה... לא ידעתי. אז פגשתי כמה אנשים פה, והיה מעניין כי בצרפת הרב של בית המדרש שלנו היה קוראים רב אבני רבגי, ופה פגשתי רב אחד ברעננה, קוראים לו פליקס איבגי. אמרתי, זה מעניין. איך הגעת אליו פה כאן? כי המרכז קליטה היה ברעננה. אה, הבנו. אז הכל, וצריך להקליט ממל הכל מה אני אומר, כי אם אתה רואה הכל הסיפור הזה, לא החלטתי שום דבר. לא החלטתי שום דבר. גם על העבודה שאני עושה, לא החלטתי עד היום שום דבר. דיברנו כבר טיפה על זה. אז אני ממשיך, ויום אחד הלכתי לסוכנות, ואמרתי לבן אדם שהיה שם, תשמע, אני רוצה לעשות עלייה, מיליתי תיק, ובסדר. אחרי כמה שבועות הוא מתקשר ואומר לי, תשמע, התיק שלך לא מסודר, אתה לא יכול לעשות ככה, כי יש לך מרפאה, והמרפאה שלך אתה צריך למכור, ואמרת לנו שעד שאתה מוכר את זה, אתה לא יכול לעשות עלייה. מכרת המרפאה שלך? אמרתי, לא, לא מכרתי. אז הוא אומר לי, תשמע, אם אתה רוצה באוקטובר לעשות עלייה, אני לא יכול לתת לך, כי אנחנו קונים הכרטיסים, ואנחנו לא יכולים לקנות כרטיסים, ואתה בסוף לא עושה עלייה, אנחנו משלמים את זה. הוא סיפר לי כמה שטויות כזה, אמרתי לו, תשמע, אם אני אומר לך שאני רוצה לעשות עלייה, לא, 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 רוצה זה לא מספיק, לעשות. ואם אתה לא מוכר המרפאה שלך, אי אפשר. אז תשמע טוב הסיפור הזה. אמרתי ככה, בסדר, רגע שנייה. הוא אמר, מה? אני אמרתי, תישאר בטלפון, אני רוצה משהו. אז הייתי אשתי, היה עושה הלחם של יום שישי, לחם בשבת, אכלות. אז אני מסתכל ככה, היא מסתכלת, אני אומר בסדר, היה לנו חלון גדול בבית שלנו, אני הולך לחלון ואני אומר לקדוש ברוך הוא, תשמע, עכשיו אני בטלפון עם בן אדם אחד, ואני צריך לעשות העלייה, הוא לא רוצה. בגלל המרפאה שלי שקשה למכור, כי בזמן האחרון למכור מרפאה בצרפת היה הדבר הכי קשה בשביל רופא. לא היה דבר שאפשר למכור. או אתה סוגר וגמרנו. והמון סגרו מרפאה בלי למכור. ולי, היה לי מרפאה מאוד גדולה. היה לי 8,000 אנשים בתוך המחשב שלי. זה המון. זה אחריות גדולה. אז אמרתי, פניתי ככה, והקדוש ברוך הוא אמרתי לו, תשמע, אני עושה עלייה, אתה מוכר המרפאה. ככה פשוט. כי אין לי כוח לעשות את זה, ואני יכול להחליט דברים כאלה, אז זה דברים שלך, אז אני נותן לך כל העבודה הזאת, ואני עושה עלייה, כי עלייה אתה רוצה שאני עושה. אבל איך הגעת לזה שאתה מדבר לקדוש ברוך הוא? שנייה, שנייה. אז אמרתי לו ככה, אני עושה עלייה ואתה מוכר המרפאה. למה עשיתי את זה? אני אדבר לך למה. אז אני פונה, אני לוקח את הטלפון, ואני אומר לבן אדם הזה, קוראים לו קורקוס, אפשר להגיד לו השם, בן אדם סימפטי. אני אומר לו, תשמע, מכרתי המרפאה. אז אומר, אתה צוחק. אמרתי, לא. מילה שלי זה מילה, אני מכרתי המרפאה. עכשיו, אז מתי אתה רוצה לעשות עלייה? אני אמרתי, יום אחרי יום כיפור. אז אתה צוחק, אמרתי, תשמע, אני בן אדם רציני, אם אני אומר לך שמחרתי המרפאה, זה מחרתי המרפאה. פתאום עכשיו, כן, פתאום עכשיו.
אני לא מאמין. אל תגיד, אני לא מאמין. אני אומר לך, פתאום, עכשיו, מחרתי המרבה. אז אשתי מסתכלת ככה, הידיים בתוך הקמח, אתה מבין? כן. ואומרת, בסדר. בעלי קיבל כדור בראש. יש לו בעיה, יש לו ג'וק בורג שחסך. אז אני סוגר הטלפון איתו, והסכמתי את זה. אשתי אומרת, מה קרה? אמרתי, אוח, איך אני מרגיש טוב. החלטנו על לעשות העלייה, והיה לנו הבעיה הזאת. אז היא אמרה, אז מה עכשיו? אמרתי, עכשיו אין לי הבעיה הזאת, אני רגוע. אני רגוע כי עכשיו הבנתי שצריך לתת לו לעבוד בכל סיפור שאנחנו רוצים, צריך לתת לו כניסה בסיפור. אז נתתי לו כל הסיפור. אני תקוע פה בגלל המרפאה, אז אני אעשה עלייה. אין לי שום בעיה, אני נתן לי למכור המרפאה. דוקטור שורקי, אני חייב לעצור לך כאן. לא, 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 אתה לא מעצור. לא, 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 שנייה, ממש שנייה אחת, אני חייב לשאול אותך שאלה. כן. כי יש פה משהו שאני גם בתור המאזין, אני זאת אומרת, אני מקשיב לך, וחסר לי פה משהו בפאזל הזה. כן. זאת אומרת, מה זה, ישבתם כמה חברים והחלטת שאתה עושה עלייה? אני אסביר לך. הייתה סיבה, הייתה סיבה. אני אתן לך תשובה. אז אני עליתי, הלכתי לבית המדרש במנחה, ואני הולך לבית המדרש, ואני פוגש בן אדם שעושה מסיבה כל השבת, כי הוא עושה עלייה בארץ. אמרתי, מה אתה עושה עלייה? חבר שלי, שאני מכיר. אח שלו, אח שלו. כן. אז אני אומר לו, מה, אתה עושה עלייה? הוא אומר, כן. אבל אתה רופא שיניים, מכרת המרפאה שלך? הוא אומר לו. אמרתי, מה, איך אתה עושה? הוא אמר, תשמע, סגרתי בבוקר המרפאה, ובמקום לפתוח יום שני, אני לא פותח. העלייה ביום ראשון. אמרתי לו, אתה חזק, אתה בן אדם מאוד חזק, רק טוניזאים יכולים לעשות, הוא טוניזאי מאוד חזק, אני לא טוניזאי, אבל טוניזאים אנשים חזקים, אני אוהב אנשים האלה, כי הם ממש הולכים כמו משוגעים, והעולם עומד על המשוגעים, ככה אומר רמב״ם. אז אמרתי לו, אתה חזק מאוד, לעשות דבר כזה, זה צריך להיות ממש... אז הוא אומר, כן, ככה. אז היה בן אדם, ממש שהיה יושב קדימה, ואומר לי, תשמע, שמואל, מה אתה אומר? שמעתי בבית המדרש שאתה רוצה גם לעשות עלייה? אמרתי, כן. אבל גם אתה לא מכרת המרפאה. אמרתי, זה הבעיה. אני תקוע בגלל זה. אז הוא אומר, אבל תשמע, תחכה דקה. אני צריך לבדוק, כי אח של אשתי מחפש מרפאה. יש לו מרפאה, והוא רוצה למכור המרפאה שלו, כי זה לא אזור טוב, והוא רוצה לקנות מרפאה באזור טוב. אז תשמע טוב, על המילה הזאת, אחרי שבוע, המרפאה שלי היה מוכרת. נמכרה. כן. הרב של בית המדרש עשה חוזה, ומחרתי ועשיתי עלייה יום אחרי יום כיפור. אבל אתה עדיין לא ענית לי על השאלה. אז כל הסיפור הזה... דוקטור שורקי? כן, על החברים. לא, החברים כן, אבל תראה, אדם... מה, עלית לארץ בגלל שאתה אוהב את הארץ? בגלל שהיה לא טוב? למה? מה הסיבה? הרב של בית המדרש שאל לי, למה אתה רוצה? אמרתי לו ככה, יש דברים שאתה לא יכול להסביר בדיוק, בדיוק, בדיוק. אבל אם אני צריך להגיד סיבה, כדי שהתשובה שלי יהיה שלמה, שלמה, כמו ביצה, אתה מבין, שלם, היה צריך הנקודה הזאת. ותשמע טוב, קיבלתי התשובה הזאת, מתי עשיתי העלייה? התקשרתי רב אחד שהיה עושה נסיעות בצרפת, כדי לקבל כסף בשביל בית המדרש, הישיבה שלו. קוראים לו הרב קניג, אפרים קניג. הוא בצפת.
בן אדם מאוד מיוחד. למדתי הרבה איתו, בלי לדבר מילה, כי לא הייתי מדבר עברית. הוא היה בבית שלי, והיינו יושבים ביחד בשולחן, ובלי לדבר. אז מתי עליתי בארץ, אמרתי לו, קשרתי הרב קניג, אמרתי לו, תשמע הרב קניג, אני פה. הוא אמר, איפה אתה? אני אמרתי לו, אני במרכז קליטה ברעננה, עשיתי עלייה, מכרתי הכל, עשיתי עלייה. אז הוא התחיל לפקוט. הוא התחיל לפקוט. והוא אמר לי, אמרתי לו, למה אתה בוכה? הוא אמר לי, אני בוכה כי מה עשית עכשיו, המצווה שעשית עכשיו, אף פעם אני יכול לעשות את זה. כי נולדתי פה. אז המצווה הזאת, אתה לא יודע מה עשית. אבל המצווה הזאת אני בוכה, כי אני מקנה מה עשית. כי כל אחד שעושה עלייה בארץ לא יודע שכל האנשים שכבר בארץ, נולד בארץ, לא יכולים לעשות את המצווה הזאת. אתה מבין שמשה רבנו, משה רבנו, הכי גדול שהוא היה, לא עשה עלייה בארץ. משה רבנו לא עשה מצווה אורלה, מצווה מעשר. אז הוא חייב לחזור. אין לי ספק שמשה רבנו צריך לחזור פה, ומשיח צריך לבוא, כי בן אדם כזה לא יכול להיות שהוא לא יכול לעשות המצווה הזאת. חסר לו. אם חסר לו, הוא צריך לבוא לעשות את זה. אין לי ספק שכל הדברים האלה צריכים להגיע בשביל כל בן אדם. כי כל בן אדם צריך לעשות המצווה הזאת. אם חסר בתוך בן אדם מצווה אחד, מה אומרים? רבנים אומרים שיש גלגול שחוזר כדי לעשות המצווה הזאת. כי חסר לו בנשמה. אז אין לי ספק, אין לי שום ספק שבן אדם כמו משה רבנו, הכי גדול שהוא היה, הוא לא עשה מצווה אורלה. הוא לא עשה מצוות מעשה. איך דבר כזה? אז הוא חייב לבוא. אז משיח צריך לבוא, אז הכל צריך להיות בחזרה. כדי שכל בן אדם, כל נשמה היא שלמה. כמו בצע. הגעת כאן לארץ, ובמרכז קליטה, כשאתה מנסה עכשיו להשתלב בארץ, וגם להתחזק יותר, אני מבין שזה לא היה לך קל. לא, כי מרכז קליטה השארתי 3 חודשים, הלכתי לרב זילברשטיין בבני ברק, אמרתי לו, תשמע, אני במרכז קליטה, אני עושה אולפן עם גויים, שאומרים לי, אנחנו גויים. שאלתי הרופאים שהיו בכיתה שלי, אתם יהודים? הוא לא. אנחנו לא יהודים. אנחנו רוסים שמגיעים פה, יש לנו משפחה רחוקה שנתן סיבה לעשות עלייה. אמרתי, באמת? כן. אז הלכתי לרב זילברשטיין, אמרתי, תשמע, אפשר? הוא אמר, תעזוב האולפן הזה, ולך ללמוד גמרא, ותלמוד עברית בתוך הגמרא והמשנה והמוסר. תדבר עם אנשים, ואני פה 4 שנים, ולמדתי עברית בתוך הרחוב. כן. כמו כל החיים שלי, כל החיים שלי היה ברחוב. זה לא שונה. ואז מה עכשיו, למדת ככה את העבר תוך כדי הלימוד, אבל לא, לא, לא הספקת להישאר הרבה זמן בלימוד. לא. לא, כי מתי עשיתי עלייה, מכרתי הכל, ולא רציתי לעבוד כמו החמור שהיה עובד בצרפת. אז עשיתי עלייה, ורציתי עלייה רוחנית. רציתי שהילדים שלי יראו בן אדם שיכול לדבר תורה.
אבל אני רוצה לשאול. אתה יודע מה? אני נהנה בזמן אחד. מתי הבן שלי, שהולך לבית ספר וחוזר ומספר לי דברים, ואני אומר לו, אני מקנה מה אתה יודע. הוא אומר, למה? אמרתי לו, כי בגיל 8 לא הייתי יודע אפילו חצי, מה חצי, רבע, שליש. שום דבר. ומה אתה יודע, אני שמח. כי מה חסר? מה חסר? מה חסר בחיים שלנו? מה חסר בחיים שלנו? אני חיפשתי האמת בכל העולם. הלכתי בכל העולם. הלכתי באזיה, הלכתי באירופה, הלכתי באמריקה, באפריקה. חיפשתי איפה היה האמת. האמת היה מול העיניים שלי, באף שלי. אבא שלי היה אומר ככה, לפני ללכת, אבא שלי היה מאמין. הוא היה לב שמאמין בלי ספק. הוא היה אומר לפני ללכת למבחן אחד, ואני אוהב לספר את זה. הוא היה אומר לי, תשמע, שהקדוש ברוך הוא ייתן לך אור בשכל. קיבלתי כל פעם את זה, כמו מילה, אתה מבין? בהצלחה. לא, לא, לא. היה מילה גדולה מאוד. זכרונו לברכה, הוא היה, אולי, הוא לא היה יודע מה הוא היה אומר, אבל הוא הרגיש את זה. לפעמים אתה מדבר, אתה אומר דברים, ואתה מרגיש הדברים, אבל אתה לא יודע עד איפה זה חשוב. ופה המילה הזאת, תן לו שכל, אני אומר לכולם ששומעים עכשיו, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם אור בשכל. זה ברכה, ברכה ענק. מה זה רוצה להגיד? זה רוצה להגיד שהקדוש ברוך הוא ייתן לך בתוך העיניים פרויקטור. אתה יודע מה זה פרויקטור? אור מיוחד, כן, שהולך רחוק מאוד. פרויקטור, כן. פרויקטור. מה זה? בן אדם יש לו דרכים מול העיניים שלו. הוא לא יודע אם הדרך ימין או שמאל או אחר טוב או לא טוב. הוא מחליט ללכת בדרך הזה, דרך אחד, ככה, כי הוא רואה שטוב לו. אבל יכול להיות שבאחרי 100 מטר או קילומטר, הדרך הזה לא בסדר. איך הוא יכול לדעת לזה לפני לקחת הדרך הזה? איך הוא יכול לדעת שזה הדרך טוב או לא טוב? הוא מסתכל על 100 מטר הראשונים, וזהו, זה מה הוא רואה. אבל בן אדם שיש לו אור בשכל, הוא צריך לראות רחוק. רחוק, רחוק, רחוק. רחוק מאוד. ואם הוא רואה רחוק, מה הוא רואה? הוא רואה שהחיים שלו, מה זה? מה זה? מה זה? ללכת לספורט, ללכת לאכול, ללכת לג'וגינג, ללכת אתה מבין? כן, כן, אני יודע. כל הדברים האלה. כשאתה מדבר על הדברים האלה, אז אתה עברת את זה בניסיון. אתה מדבר שהיית... עברתי את זה בניסיון, כן, אבל תשמע. כן. היה אפשר ללכת בניסיון עוד 100 שנה. אתה מבין? הפסקתי, כי ברוך השם, ברוך השם, בסוף, בן אדם חייב לפתוח העיניים. זה כמו, הוא חייב, הוא חייב, כי הוא מסתכל, הוא מסתכל, הוא מסתכל, הוא מסתכל, הוא מחפש האמת, הוא מחפש האמת, הוא מחפש כל כך חזק האמת, כי הוא מרגיש שיש אמת בעולם, אבל צריך לחפש אותו. אז כל דבר שחיפשתי, כל דבר שחיפשתי ומצאתי, כל
כל דרך שמצאתי, מצאתי בפנים אחרי כמה זמן שקר. מה, תוכל להסביר את זה יותר? שקר. איזה דרך שהלכת ומצאת בשקר? הכל דרך. אתה רוצה לדעת מה הדרכים שחיפשתי? כן. בסדר. מתי הייתי צעיר? הייתי בתוך דרך של פוליטיקה. פוליטיקה. הייתי קומוניסטה, סוציאליסטה. כי היה זה דרך טוב. דרך הומניסטה. אתה מבין מה זה הומניסט? כן, ככה, לדאוג לאנשים, מה שנקרא. כן. לעזור לאנשים, שכולם יהיו אותו דבר, שאחד, שהמדינה עוזר כולם, ולא יהיה עניים, לא יהיה עשירים, כולם יהיו אותו דבר. זה דברים פשוטים, מאוד, מאוד טוב, שנותן טוב ללב. לב של ילד, מה הוא מחפש? הוא מחפש רק דברים טובים. דברים שאם מישהו סובל, שהוא לא סובל. אתה מבין? הוא מחפש American picture. אתה מבין מה זה? כן, תמונות אמריקאיות. תמונות אמריקאיות. מה זה תמונות אמריקאיות? הסוף של התמונה כל הזמן בסדר. כן, זה כמו הסרטים האמריקאים. הסרטים, בדיוק. כן, הסרטים אמריקאים, בסוף כל תמיד... הזמן, כן. הסוף בסדר. כולם יפים, כולם בסדר. כן, וחיו באושר ובאושר. כן. אז טוב ככה, למה לא? אבל מתי אתה נכנס בפנים, אתה רואה שזה לא עובד. זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה, זה לא נכון. זה שקר. מתי אתה מחפש האמת בתוך, איך אתה אומר, אנשים הקתוליקי? הנוצרים. כן. כן, הנוצרים הקתולים. מה, הדרך הזה, זה לא דרך של שקר. זה עכשיו, הם מפחדים, מפחדים, כל פעם שאנחנו, שיש מישהו שמוצא דבר שיכול לעשות ספק על הסיפור הזה, הם מפחדים. מי נופל היום? היהודים או הנוצרים? מי נופל בכמות? מי יותר הרבה? או מי... לא, מי נופל, מי נופל. מי, נופל. קטן, מי קטן יותר? לא קטן יותר. מה? כן, קטן יותר. כן, אז ברור שהיהודים הכי פחות. לא. לא קטן יותר, מי נופל בכמות? מי איפה יש תשובה, התשובה הכי גדולה? אצל היהודים. כל יום כמה אנשים עושים תשובה? אצל הנוצרים, כמה אנשים עושים תשובה שלהם? אני לא יודע, אבל עושים את זה כל יום וחוזרים בחזרה, וחוזרים שוב וחוזרים שוב אולי. אין לא, הרבה. אני לא יודע מה קורה שם בכלל. זה נופל, מה? הכל, איפה יש, ביום כיפור, איפה זה מלא? אצלנו, ברוך השם שאצלנו מלא. בסדר? בקריסמס, מתי המקום של הנוצרים מלא? מלא כמו ביום כיפור אצלנו? מתי? ראיתם? מתי שיש להם הוללות ודברים של כל מיני... לא, אין זמן הזה. אין זמן הזה. אם אתה רואה, אם אתה רואה, הכמות, כסף, צריך לבח כסף, כי כסף זה הלב של בן אדם. אתה מבין? אם אתה רואה כמה כסף הנוצרים נותנים אחד לשני, או כמה נותנים בתוך המקום, אתם שמים כמה שקלים, אתה מבין, בפנים. לצדקה. כן, כמה. אצלנו ואצלם. ראית דבר כזה? אצלנו, אני אומר לך, הקדוש ברוך הוא זכה איתנו. הוא זכה איתנו. הוא זכה איתנו. הקדוש ברוך הוא לקח העם הכי טוב שיש בעולם. אתה חושב שהוא יכול לעשות טעות? לא, הוא לקח אותם שהם רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים.
תראה, הלכתי לחתונה של בן אדם ש... בן אדם שם מכיר, בסדר. אז הייתי לבד ורציתי לעשות לו כבוד, כי הוא בן אדם טוב. אז הסתכלתי החתונה הזאת מבחוץ. ופתאום אני אמרתי, אוה, אני זוכר החתונות של הגויים. ואמרתי לו, לקחתי אותו, אמרתי לו, תשמע, אתה יודע איפה אתה? הוא אמר, מה קרה? אמרתי, תשמע, הגויים, אחרי חצי שעה, כולם מתחת השולחן. שותים. וכולם מדברים לא טוב. מילים לא טובים. כולם מדברים ו... מלוכלך. אמרתי, תראה, אחרי שעה חתונה, תראה אנשים פה. ראית? הסתכלת? הסתכלת מה קרה פה? איזה אנשים טובים. איזה אנשים טובים. איזה... איך הקדוש ברוך הוא לקח העם הזה, שהוא כל כך בסדר, שהוא כל כך, תראה, מכבד החתן והכלה. אז איפה אנחנו? איזה עם זה? בן אדם שרואה עם כזה, הוא נופל. בעולם שלנו, בכדור הארץ שלנו, איפה יש עם כזה חוץ מפה? אין. אז מישהו שמסתכל פתאום ופותח העיניים ורואה בימינה, בשמאלה, ופתאום הוא רואה העם הזה, מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? להיות גר. והגיוני? מרגיש טוב? כן, בינתיים לא כולם רצים אלינו, אבל אני אומר... רצים, מקנים, זה למה לא רצים. אבל אולי בגלל שמקנים. כי בן אדם יש לו הכבוד שלו. כן. יש לי רק שאלה. כן. אתה יודע, כשאתה עוד לפני שהתחלת להתקרב יותר ולהיות קרוב מעבר למסורת שסיפרת עליה, אמרת שהסתובבת בכל העולם. כן. לא היה משהו ללמוד בחוץ? למדת משהו בחוץ? הלכתי למקום של הבודיסט. איך אומרים בודהיסט בעברית? כן, בודהיסט, עבודה של הבודהיסט. בהודו? בהודו. אז בן אדם כמו קומר של הבודהיסט אמר לי, מה אתה רוצה פה? אני אמרתי, מעניין לי מה אתם עושים. זה כל כך רגוע ו... איך קוראים לך? אמרתי, שמואל שורקי. הוא אמר, אתה יהודי? אמרתי, כן. הוא אמר לי, לך מפה. יש לך הכל מה שצריך. הבנת? מעניין עכשיו אומרים את זה לכל היהודים שיש להם שם. הם כאילו היהודי צריך להגיע עד לשם כדי לשמוע את זה? לפעמים כן. לפעמים בן אדם הוא צריך לשמוע מבחוץ מה יש לו בבית. כל הזמן זה ככה. בן אדם שפותח העיניים, אין לו הבעיה הזאת. מה נותן הלימוד תורה? רק לפתוח העיניים. אתה לומד, תראה, אני אומר כל פעם, בן אדם שלומד תורה, הוא לא בן אדם עם שכל. זה בן אדם שפתחו השכל. פתח לו השכל. הבנת מה אני רוצה להגיד? לא, מה הכוונה? בן אדם שלומד, כל אחד, כל יהודי, יש לו השכל שלו. הוא בן אדם אינטליגנטי. יש לו מחשבות, זה הכל עובד, בלי עין הרע. למה בן אדם שלומד, יש לו דרך יותר קצר על כל הדברים? הולך לעניין יותר ישר. למה? הלימוד תורה, נותן... נותן לפתוח העיניים, נותן להיות, מי שהוא פותח העיניים הוא יותר קרוב לקדוש ברוך הוא. תראה הרמח"ל,
הרמח"ל. הרמח"ל, מה הוא כתב? הוא כתב במסילת ישרים דבר מאוד מעניין. הוא גומר הספר שלו, הפרק, לפני הפרק האחרון של הקדושה, הפרק לפני זה עירת שמיים. תראה, סתם ככה, הייתי אומר, עירת שמיים זה הדבר הראשון, לא הדבר האחרון. אתה מבין? כן. זה הדבר הראשון, לא? עירת שמיים זה דבר, אתה צריך ללמוד את זה מקטן. לא. הוא פתח הספר עם מה בן אדם בא לעשות בעולם הזה. מה התפקיד שלו? מה התפקיד שלו? רב אחד, הייתי נוסע עם רב אחד, הוא אמר לי, התשובה ואיך אתה מתקדם בעולם הזה, זה צריך קודם כל לבנות הכלי שלך כדי לקבל החומר. אם אתה בונה הכלי שלך כמו שצריך, אתה יכול לשים הרבה דברים בפנים. ויראת שמיים זה הדבר האחרון. כי אם אתה בונה הכלי שלך, ואתה יכול לשים כל התפוח אדמה, הגזר, הבצל, וכל הדברים, אז צריך כלי גדול כדי לקבל הכל, אז המרק יהיה בסדר. אז המרק יהיה טעים. אבל צריך כלי. אם אתה שם מרק על השולחן, אתה לא יכול אפילו לשתות את זה. אז הכלי צריך להיות כלי מאוד סגור, יפה, עגול, כמו שצריך, כדי לקבל הכל הדברים, שהדברים לא יוצאים בחינם מהכלי הזה. צריך לבנות הבן אדם. בן אדם, תראה, כל פעם אני הלכתי יום אחד לרב מרדכי אליהו, ואמרתי לו, תשמע, איפה אני צריך לגור? אז הוא אמר, איפה אתה רוצה לגור? אמרתי, אולי בירושלים, אולי ברעננה, אולי, אני לא יודע, בבני ברק. אבל אני לא יודע מאיפה זה. אני דואג הרבה על הילדים ועל החינוך של הילדים. זה היה חשוב. אנחנו עושים העלייה. בשבילי זה קצת, אתה מבין? מבושל. אבל בשביל הילדים שלי אני רוצה ממש הכי טוב. אז איפה ללכת? אז הוא אמר, תשמע, אתה מתעסק בתוך הציבור? אמרתי, טיפה. אז הוא אמר, אין בעיה, תישאר ברעננה. אז אמרתי, אבל ברעננה זה לא כל כך, לא הגעתי בשביל עיר כמו רעננה. לא הכרתי רעננה, הייתי בארץ רק חודשיים. אז הוא אמר לי, לא, לא, לא. אמרתי, תשמע, אני צריך למלות הכלי שלי, צריך למלות הגוף שלי, לפני לתת לאחרים. אז הוא אמר, אל תדאג. אמרתי, ועל ילדים שלי. הוא אמר, אל תדאג. אמרתי, תשמע, אי אפשר לא לדאוג ככה. אני דואג. וכתוב בגמרא, אם שני אנשים בתוך המטבח, ויש רק בקבוק מים, אז אחד שותה הכל, השני נופל והולך למות, וזה ההלכה. אז הוא אמר, כן. אז אמרתי, אז אם זה ככה, אני צריך לקבל החומר ולא להסתכל לאחרים. אני צריך קודם כל בשבילי ואחר כך בשביל החבר. בלי למלא את הגוף שלי, אני לא יכול למלא את הגוף של מישהו אחר. אז הוא אמר, אל תדאי. אז אמרתי, אז מה אני אעשה? הוא אמר, תתעסק בתוך הציבור, ואל תדאג על החינוך. אז איך הדבר כזה? הוא אמר, כתוב שמישהו שמתעסק בתוך הציבור, הקדוש ברוך הוא דואג על החינוך של הילדים. אז
אמרתי לו, יש פרופורציה על זה? הוא אמר, כן. אמרתי, אם אני מתעסק לגמרי בתור הציבור, הוא מתעסק לגמרי בתור החינוך? הוא אמר, כן. אמרתי, אני אנסה. אז אני יכול להגיד לכל האנשים ששומעים את זה, כדאי. כדאי. אתה אומר, אין חכם כבעל הניסיון. אתה יודע למה? כי אני כל הזמן בחוץ. אני מתעסק בתוך העבודה שאתה יודע. כן. ואין לי זמן. אני הגעתי בעולם הזה, אתה חושב שכל בן אדם שמתחתן ויש לו ילדים, הוא מומחה פתאום של חינוך? הוא לא יודע כלום. מי יודע בתוך החינוך? הרב וולבה כתב דברים שרק הוא יכול לכתוב, אבל מה הגיל שלו, באיזה גיל הוא כתב את זה, ואיזה חכם, איזה לימוד הוא קיבל לפני לכתוב את זה. אתה מבין? כן. הוא הלך לאוניברסיטה של חינוך, הוא מומחה, הוא למד, הוא קיבל שנים לימוד תורה לפני לחשוב שאולי הוא יכול להגיד מילה על חינוך. זה לא סתם. בן אדם נופל בתוך הסיפור הזה, מקבל ילד ככה, 2 או 3 או 10, ופתאום הוא מומחה של חינוך? לא, מה פתאום? הוא לא יודע כלום. הוא לא יודע כלום. יש לו דרך אחד רק, זה ללמוד תורה, כדי לתת הלימוד תורה והדוגמה טובה לילדים. החשוב זה מתי אתה עושה קידוש, שהבן שלך יראה שאתה מקבל כיף לעשות קידוש. כי אם אתה בוכה בתוך הקידוש, הוא לא יעשה קידוש בחיים שלו. כי זה לא כיף. אתה מבין? כן, כן. אז אתה דוגמה בשביל הילדים. יום אחד הילד שלי חזר מהגן ואמר לי, תשמע, אמרתי לו, מי אתה אוהב יותר? הסיפור הזה שההורים טמבלים שואלים כל הזמן הילדים מתי הם לא יודעים מה לעשות. אז הייתי ככה, אמרתי לבן שלי, מי אתה אוהב יותר? אבא או אמא? הוא אמר, לא אבא, לא אמא. וואו, קיבלנו שוק. הוא אמר, מי? הוא אמר, הרב של הגן. שיהיה בריא. אז אמרתי, ואחרי הרב של הגן, מי אתה אוהב? לא, לא, סליחה. זה לא זה. הוא אמר, הגננת. הגננת, היה קוראים לה נאורה. אז אמרתי, אחרי נאורה, מי אתה אוהב? העוזרת של הגננת, מרגלית. איזה סדר. אז אמרתי, ואחרי, בסדר, אני מבין שאתה הרבה זמן שם. אחר כך, הוא אמר, הרב. אמרתי, בסדר, אחרי מי? אתם. אז התקשרתי הרב, אמרתי, אתה עושה עבודה שלך. אני שמח שאתה עושה עבודה טובה. אמר, למה? אמרתי לו, תשמע, אנחנו לוקחים, אומרים שהאבא ואמא לוקחים הילדים בעולם הזה, והוא צריך לקחת את הילדים בעולם הבא. ההרגשה של הילד, הוא קיבל ההרגשה טובה שצריך להרגיש. הוא הלך אצל האנשים שלוקחים לו בדרך איפה הוא מקבל הכל כדי ללכת בעולם הבא במקום טוב, באמפיתיאטר הזה, אתה מבין? כן. על יד רבי עקיבא ורבי שמעון בר יוחאי, ולא על יד שירק או דגול. זה כל ההבדל. אז אתה הולך, אתה צריך להאמין. להאמין זה דבר פשוט, כי כל אחד מאמין. כל אחד, כל יהודי מאמין, זה הנר שדלוק בלב שלו. כל אחד מאמין. רק לפתוח העיניים כל הזמן, או חצי יום, או שעה, או דקה ביום, זה כל ההבדל. או פעם בשנה, או פעם בחיים.
זה כל ההבדל. בן אדם שעושה שלוש פעמים ביום שחרית מנחה ערבית, אין לו זמן. אתה מבין, הקדוש ברוך הוא נתן לו שלוש פעמים ביום אחד לדבר איתו. איך אתה יכול לשכוח לקדוש ברוך הוא? להתחיל עם זה. בן אדם שיכול להתחיל להתפלל שלוש פעמים ביום, הוא כבר בדרך טוב, כי הוא מדבר איתו. ואם הוא חושב שהוא לא עונה, הוא מפסיד זמן. הוא לא יודע. הוא עונה. הוא עונה. מי עשה, מי מאחר המרפאה שלי? מי? אם זה לא הוא. אין, מי שיש ספק, אני יכול לפתוח לו הספק מיד. כן, אני אומר, מהדברים שלך, כמובן, הבנו את המהלך, ואפילו את ה... לא מדברים אפילו על כל הטיולים שעשית בכל המקומות, בזמן שבהם רצית לראות את כל מה שרצית לראות בעולם, כפי שאתה אומר, שהיית אפילו בכל כך הרבה מקומות. אבל זה... הייתי בהרבה מקומות במקרה, אם אפשר להגיד. בעצם יותר במקרה. למה? כי היה עבודה שלי, עבדתי בתוך הצבא הצרפתית. כן. אז במקרה, לא הייתי נשוי, אז לוקחים קודם כל הבן אדם שהוא לא נשוי, בלי ילדים, אחר כך נשום בלי ילדים, אחר כך נשוי עם ילד אחד, אתה מבין? כן, סדר העדיפות. בסדר. אז... הלכתי בכל העולם, כי לא הייתי נשוי, אז לקחו אותי כדי ללכת במלחמה של צ'אד, כמלחמה של איראן-עיראק, מלחמה, כל דבר שהיה פנוי בשבילי, הייתי נותן, כי המשכורת היה טובה, והיה מעניין. היה גם מעניין וגם משתלם, אתה אומר. כן, אבל מתי סיפרתי ועשיתי... ככה, אתה מבין? אני גבר. וסיפרתי לרב אחד שעשיתי זה, זי, זזו. הוא אמר, אתה טמבל. אמרתי לו, למה? עשיתי. הרבה דברים עשיתי. הוא אמר לי, תשמע, הפסדת הרבה ולקחת ריזיקה גדולה ויש לך מזל להיות פה היום. מה הכוונה שלקחת ריזיקה גדולה? ריזיקה גדולה במה? ריזיקה למות. של... ולהפסיד הכל העולם הזה. כן. הרמח"ל אומר ככה, העולם הזה זה פרוזדור לעולם הבא. מי שמארגן טוב, מאכין טוב שבת, אוכל טוב בשבת. כן, מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת. בדיוק. מה זה רוצה להגיד? זה רוצה להגיד דבר פשוט. הקדוש ברוך הוא עשה הכל, למעלה ולמטה. למעלה, הוא אמר, יש עולם הבא, למטה עולם הזה. אז הוא נתן לנו להרגיש את זה עם שבת. עם שבת, הוא אמר לנו, עולם הזה זה רק שישה ימים. יום שבת, אתה נכנס, אבל הכל מה עשית שמה, אתה לוקח הכל בתוך המזוודות, ואתה נכנס בשבת, ומה יש במזוודות, מה הכנת, אתה יכול לאכול. עולם הבא זה אותו דבר. הכל המזוודות שאתה לוקח בעולם הזה, מתי אתה הולך. אז אתה לוקח המזוודות, ואתה פותח המזוודות מול הקדוש ברוך הוא, ואתה אומר לו, תשמע, זה המזוודות שלי. או זה מלא, או זה חצי מלא, או זה ממש ריק. אתה מבין? כן. אז זה אותו דבר. עולם הזה זה השישה ימים, עולם הבא זה שבת. איך אתה מארגן? השישה ימים, אתה אוכל בשבת. איך אתה מארגן עולם הזה? אתה אוכל בעולם הבא. אתה מבין, המקום שלך באמפיתיאטר הזה, זה או הראשון, או סוף הכיתה, אתה מבין? קרוב לתנור. כן, יש
יש כך ויש כך, תלוי מה מכינים, מה שאדם מכין. זה ככה, זה כל הסיפור, זה לפי המזוודות שלך, לפי מה הכנת. אני שואל אותך, דוקטור שורקי, אני רוצה לציין למאזינים שלנו שאנחנו נמצאים כאן יחד עם דוקטור שורקי, רופא, שבדרך שבה הלך התחזק, והיום ברוך השם שומר תורה מצוות, וכמובן אנחנו רוצים גם מה שנקרא, אם אפשר לזכות, לחזק אחרים ביחד בתוך מה שאנו רואים. עכשיו אתה חי כאן בארץ, כן. רואה את הדברים, עם מה שאתה עברת, עם הניסיון שלך, וזה ניסיון לא קל לבוא לשפה חדשה, לסביבה חדשה. ודאי. וזה דבר לא פשוט לבנות את הדברים מאלף ועטף. ועכשיו שאתה רואה את הדברים מסביבך, ואתה רואה כמה אנחנו זועקים לתשובה, איך אתה מרגיש? מה אתה רוצה לומר לכל אלה שמאזינים לנו ועדיין לא עשו את הצעדים האלה? האנשים שלא עשו תשובה עכשיו? זה השאלה שלך? אלה שגם שומעים אותנו ואלה שאתה רואה אותם מדי יום בימו. אני אומר ככה, אני אומר, זה מאוד פשוט. אני מוכן. תראה, זה הכי פשוט שאפשר. זה כל כך פשוט שהאנשים לא מאמינים על זה. אני אומר, אין לי ספק, אין לי ספק שכל בן אדם, כל בן אדם שרוצה, תראה, אתה רוצה שאני אספר לך משהו? כן. אני אספר לך שאלה ששאלו אותי בבת ים, איפה אני נותן שיעור פעם בחודש. דיברתי על המלחמה הזאת עם עיראק ובוש. זה לא עיראק בארצות הברית, אני אומר, עיראק ובוש. כן, עיראק ו... זאת אומרת, גאווה מול גאווה. כן. אז אני אמרתי ככה, תשמע, אתה מכיר הסיפור הזה? יש בן אדם, מתקשר החבר שלו ואומר לו, תשמע, יום שלישי מה אתה עושה בשמונה וחצי? אני אומר, אני לא יודע, שום דבר, הכל בסדר. אז תשמע, אני עושה לך מלחמה. בשמונה וחצי, יום שלישי, בסדר? אוקיי. ביום שני הוא מתקשר, אומר לו, תשמע, סליחה, אבל אתה רוצה לעשות לי מלחמה, אבל יום שלישי אני לא מוכן לעשות את זה שבוע הבא, כי אני מאוד עסוק בשבוע הזה. אז השני אומר לו, בסדר, אין בעיה, שבוע הבא. אז אנחנו בקשר ביום ראשון, ונראה באיזה יום, אוקיי. מתקשר ואומר לו, יום חמישי זה בסדר? תשמע, ביום חמישי בסדר גמור, אבל בסוף, הבן אדם מתקשר ואומר לו, זה לא מסתדר. אשתי הזמין אנשים ביום חמישי. זה לא מסתדר לי ביומן. כן, וזה לא מסתדר. אשתי הזמינה ולא אמרה לי, ובאמת, אל תעשה לי בעיה של שלום בית. אני לא יכול, ביום חמישי אי אפשר. אז הבן אדם אומר, אבל תשמע, זה בעיה בשבילי גם, כי אם זה לא יום חמישי, צריך לדחות את זה בעוד חודש. כי יש לי המון עבודה. ונסיעות שצריך בשביל העבודה שלי, ואני לא יכול. בסדר, אז אני אתקשר בעוד חודש, בסדר גמור, אומר השני. אז אומרים ככה, וזי וזה וזו, ועוד חודש, הוא מתקשר ואומר לו, תשמע, שכחתי להגיד לך, חודש הבא, אני נוסע כל החודש, כי זה החופש שלי. אז זה לא מסתדר לי, אבל אפשר בטוח, אני מבטיח לך, שבתוך השלוש חודשים הבאים אנחנו מוצאים יום אחד. בסדר גמור, אני חבר שלך. אוקיי, כל הסיפור הזה ממשיך ככה. אמרתי, תשמע, יש דבר כזה שבן אדם מתקשר השני ואומר לו, אני אעשה לך מלחמה בשמונה וחצי ביום שלישי, דבר שקיים? עושים מלחמה כזה? אף פעם. אף פעם. אז מה רוצה הקדוש ברוך הוא פה? מה, אתה חושב זה סיפור נורמלי? זה לא נורמלי, כולם מרגישים שזה סיפור לא נורמלי. כל העולם מרגיש שפה יש סיפור של משוגעים לגמרי. מה זה הסיפור הזה? בסוף האמריקאים אומרים לשרון, אני לא אגיד לך איזה יום זה, כי העיתונאים שלך
שמים את זה בעיתון כל פעם. כן, פטפטנים. כן. אז הישראלים אמרו לו, אין בעיה, אל תגיד לנו, בכל דרך יש לנו מספיק אנשים שם, אנחנו יודעים את זה לפני שאתה מתחיל. איי, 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 איזה עולם. אז בסדר, אתה מבין? אז כל הסיפור הזה לא נורמלי, מה רוצה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא דופק על הכתף של שלמה ואומר לו, תשמע, אני פה. אז שלמה מתעורר, אומר, מי פה? מי זה? אז הוא ממשיך לישון. אז הוא דופק עוד פעם, תשמע, אני פה. אז שלמה מתעורר, אומר, מי זה? אז זה הקדוש ברוך הוא. תעשה תשובה. אז זה אתה. זה אתה, איזה כבוד אתה נותן לי. אז אני מחכה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מחכה, אל תדאג. אני מחכה, יש לי רחמנות וסבלנות. אני מחכה שאתה עושה תשובה. אבל תעשה. תתחיל. תתחיל משהו. תתחיל משהו. אני מחכה. אבל אני פה. המלחמה מוכנה. הכל מוכן. אבל אני מחכה להתחיל. לפני להתחיל אני דופק אז יש אחד שמתפוצץ באוויר, אחד ש... אתה מבין? בחירות פה, איפה יש... בסדר, אתה מבין הכל, הסיפורים האלה. בערוץ 7 היה משהו מעניין. עשו הסטטיסטיקה איזה הסכם יהיה בתוך הממשלה עם מי ומי ומי. ההסכם איפה היה הסטטיסטיקה הכי, הכי נמוך היה בין מבדל לשינוי. כן, הכי נמוך. הכי נמוך. זה התוצאה, התוצאה הכי נמוכה. זה התוצאה, אתה מבין? התוצאה הכי נמוכה. הכי נמוכה. תרתי משמע. הסטטיסטיקה הכי נמוכה היה זה, וזה פתאום יצא ככה. ועם ייעוד לאומי, אתה מבין? אתה יודע שאומרים ש... אמרתי את זה ככה, מישהו אמר לי זה שאת המילה שמאל, אתה יודע מה הראשי תיבות שלה? לא. שינוי, מפדל, איחוד לאומי וליכוד. אתה רואה? לא ילדתי את זה. מעניין. לא משנה, אני אומר את זה רק ככה בתור קוריוז, אבל אני אומר ש... אתה רואה שזה לא נורמלי? אתה רואה שזה בין מפדל לשינוי, זה הסכם לא נורמלי? זה אנשים, אין קשר אחד עם השני? אתה יודע שהזכרת לי את העניין הזה של בוש ושל סדאם, אז זה יוצא אחד, גאווה וגאווה, זה יוצא גוג. גוג. ומגאווה וגאווה, זה יוצא אומגוג. הכל שם זה מלחמה של גאווה, גאווה תעשית בדיוק, זה גאווה? אז מה צריך, אתה יודע מה, כמה אתה עוד צודק. יום אחד הייתי לומד עם הרב פיטוסי בבני ברק, ואני אמרתי לו, מצאתי מה זה ענבה. אז הוא אמר, מה זה? אמרתי, תשמע, ראיתי ברחוב בן אדם, הוא היה גדול מאוד, בגובה, אבל הוא היה הולך מתכופף. אז הגודל שלו היה אולי 1.80 מטר, 1.90 מטר. אז הוא היה מתכופף, אז הוא היה אומר לקדוש ברוך הוא, תיכנס 10 סנטימטר. הבנת? כן, כן. ובן אדם עם גאווה, הוא הולך... הוא הולך לא נורמלי, לא ישר. הוא הולך על האצבעות של הרגליים, על הכף רגל, אתה מבין? לא על הכף רגל בעצמו, רק על האצבעות. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תצא מפה 10 סנטימטר. כן, כן. כמובן שהקדוש ברוך הוא לא נמצא במקום של גאווה. אבל עדיין אני חוזר לשאלה ששאלתי אותך היום, מה הלב שלך מדבר ורוצה לומר, גם לא לשמאזנים לנו, בתוך זה שאתה עכשיו נמצא כבר בארץ, אתה רואה את המציאות שישנה היום, אתה רואה כמה תשובה עדיין צריך לעשות, כמה צריך לגאולה, והלב שלנו כאן של כולם הרבה הרבה כאן בוכה בשביל כל כך הרבה אנשים מעם ישראל שאנחנו רוצים כל כך שהם יתחזקו, ואתה עובר את הניסיון הזה, את המעבר הזה שסיפרת עליו, בכל זאת אתה גם תעביר עוד מסר לכולם. מה אני יכול להגיד לך? לפתוח העיניים זה דבר שכל אחד יכול לעשות. אם יש לו קצת אמת בלב,
אמת. רק אמת. כל אחד, תראה, בן אדם שלא שומר מצוות, לא שומר שבת, דוגמה, הוא נגר. והוא יכול להגיד, תראה, אני ממשיך לעשן, לנהוג. אבל הסיגריה שלי, במקום 10 סיגריות, אני אקח רק 5. והחמש האלה אני נותן לקדוש ברוך הוא. זה כבר התחלה ענק. ענק. בן אדם שיכול להגיד, תשמע, אני נוהג, אני טקסי, מונית, אבל לכתוב אני לא כותב ביום שבת. אני מתחיל ככה. אני אומר על האנשים האלה, אם אתם מתחילים לתת משהו לקדוש ברוך הוא, בזמן איפה אנחנו עומדים עכשיו, כל כך נמוך, זה כמו ילד שיוצא מבית סוהר. אבא שלו כל כך שמח שהוא יוצא מהבית סוהר, שאפילו גנב הכי גדול שיש בעולם, הוא שמח. הוא יוצא מבית סוהר. אז אם הוא מתחיל ללכת לאבא ולהגיד לו, תשמע, שלום, איך אתה מרגיש? אז אבא כל כך שמח לקבל הבן שלו, הוא ייתן לו העולם. תנסה. אני אומר לכל אחד, הקדוש ברוך הוא טוב. בגמרא אומרים ככה, הוא כל כך טוב. למדתי את זה, בכיתי מתי למדתי את זה. הקדוש ברוך הוא, אומרים, אשריך עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא נותן לך מתנות מתי אתה עושה מצוות. אבל אשריך עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא נותן לך מכות מתי אתה עושה עבירות. אז הגמרא שואל, איך להגיד דבר כזה, אשריך שאתה מקבל מכות, מתי אתה עושה עבירות? זה קשה. אז עונים ככה, מתי בן אדם צריך עושה עבירות ומקבל מכות, יותר טוב שיהיה אבא שנותן לו המכות במקום השכן. כי השכן זה לא הבן שלו. ומתי הוא נותן המכות, הוא שמח. והוא נותן המכות חזק. אבל מתי זה אבא שנותן המכות? כל הזמן. מתי הוא נותן המכה הסתירה? מתי מגיעה לאור של הילד? פתאום יש, אתה מבין? עצור. פחות חזק, כי זה אבא. אבל השכן, אני אומר לשכן, תן לי מכות לבן שלי, הוא שמח, מה אכפת לו? אשכך עם ישראל, שזה הקדוש ברוך הוא שנותן המכות, ולא השכן. אשכך הקדוש ברוך הוא, שיש לך עם כמו עם ישראל. אני מוסיף את זה. כן, בסדר, אתה מוסיף את זה לקדוש ברוך הוא, כן, אשרנו. אז אני אומר לך, בן אדם שיכול לתת טיפה של המיץ שלו, טיפה להקדוש ברוך הוא, לא הרבה, הוא ייקח ליטר של המיץ הזה. אני חותם על זה, כי אני בטוח, הזמן איפה אנחנו עומדים כל כך נמוך, שהוא יהיה כל כך שמח שבן אדם נותן לו טיפה. בן שלו עכשיו, אם הוא נותן לו טיפה אמונה, הקדוש ברוך הוא יהיה מאוד שמח. כי הזמן איפה אנחנו עומדים הוא קשה מאוד. קשה בשבילו למעלה וקשה בשבילנו פה. אני שואל שאלה, לך לא היה משברים באמונה ובדרך? לא היה דבר? משברים, מה זה משברים? כוונה,
קרייסס קוראים לזה, משהו כזה, מין מעברים קשים. כן. היה לך קשיים הרבה. בוודאי. מה זאת אומרת? כל יום. איזה סוג של קשיים היית צריך לעבור? אם לא היית רגיל לדברים קודמים. כמה דברים. מה לדוגמה? אני לא יכול להגיד, זה מאוד אינטימי, זה הלך על על הגוף של הילדים שלי, על הגוף של המשפחה שלי, על הגוף של הכל הדברים ש ש ש ש שהיו מאוד קרוב. זה מאוד אינטימי, אני מצטער, אבל זה דברים, מה אני יכול להגיד? יש משהו מסוים שתוכל לשתף אותם? תשמע, השבת הראשון שעשיתי, הייתי ברוגז עם כל המשפחה. ולא דיברו איתי יותר. שבת הראשון. מי, המשפחה, הכוונה זה כן? הילדים והאישה וכולם? לא. הגדולה, המורחבת יותר? המשפחה שלי, אבא, אמא. כן? כן. למה? ככה? פתאום הוא עושה שבת? פתאום הוא שומר מצוות? מה זה הסיפור הזה? הוא לא יכול להיות כמו כולם? ולהיות ברוגז ולבד? לבד בחיים. אתה יודע מה זה לבד בחיים? להחליט הכל? להחליט הכל בעצמך. אתה עם אתה. ולהרגיש שאתה עם אתה. אבל בסוף... אתה רואה שאתה לא לבד. ויש מישהו שהכי קרוב שלך, אבל אתה לא רואה אותו, ופתאום אתה אומר, זה מעניין. איך זה קורה, דבר הזה? אולי זהו. אז אתה ממשיך בדרך הזה, בחושך. אתה ממשיך. טיפה, כי זה מסוכן. עוד, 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 עוד מטר ועוד מטר. אתה אומר, ועברת, ויש לך בעיה כשמגיע. איזה בעיה. ופתאום אתה רואה שאתה לא, אתה לא מתפקד עם הבעיה כמו לפני. אז אתה אומר, מה קרה? ואתה רואה שכולם בוכים מסביב, אני אספר לך. כן, תן לנו להרגיש את זה. בן שלי נולד עם בעיות גדולות בכליות. וכל המשפחה, אוי אוי אוי, בכה. ואשתי ואני לא בכינו. לא בכינו. אמרנו, בסדר, צריך ניתוח, צריך ניתוח. אבל זה תינוק שנולד. ניתוח. אמרתי, אל תדאג, הכל יהיה בסדר, אמרתי לאמא שלי. ואשתי אותו דבר. והדרך נורמלי היה, אנחנו היינו צריכים לבכות. נכון או לא? כן, פשוט. הפחד, היינו צריכים לקבל פחד. לא קיבלנו הפחד. אמונה. אמרתי, הכל יהיה בסדר. כולם היו בוכים. והיינו שמחים, וכולי אומרים, הם לא נורמליים. הם לא מתפקדים, הם לא מבינים מה קרה. אמרתי, מה? אתה מבין הסיפור? כן, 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 בוודאי. זהו. וכל זה היה בזכות האמונה? והוא קיבל ניתוח על השתי כליות, בגיל 3 חודשים. וואה. וואה. זה גם לא פשוט. אז הקדוש ברוך הוא, מה הוא רוצה? הוא רוצה הטוב, רק הטוב. מה הוא רוצה? מה הוא רוצה ממנו? מה הוא רוצה? הוא רוצה רק טוב, כי אם טוב לנו, טוב לו. ואיך אתה הבנת את זה בשלב כזה? מאיפה היה לך את הכוח? מאיפה לכם את הכוחות? יום אחד... הייתי אומר כל הברכות בבוקר, והיה ברכה אחד, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, הנותן לעייף כוח. אמרתי, זה מעניין.
מי שעייף הוא נותן לו כוח. מי שעובד בשבילו, הוא נותן לו כוח. זה לא כוח סתם. כוח בשבילו. מי שעובד בשבילו, הוא נותן לו כוח לעבוד עוד יותר בשבילו. אני עבד שלו. אמרתי לך פעם שעבר. כן. עבד. עבד מה זה? זה לא עבד של הגויים, זה עבד של... אצלנו. עבד אצלנו זה דבר חשוב, זה לא סתם עבד. אתה מבין? עבד אצלנו זה בן אדם טוב כבר. מקבל הכרית של הבעל, הבית. כי הוא רגיל עם הכרית.